מטורף בטירוף. אני חייב להפוך להיות אל בעצמי כדי להבין איך זה מרגיש להיות אל. אם זה כיף, אני בטוח שזה כיף להיות אל, להרוג את כולם וגם לקבל כוחות מטורפים. בינתיים אני אסתפק, וואו, הוא הרג הרבה. תקשיבו, הוא הרג הרבה, בינתיים אני אסתפק בחץ בקשת שלי. בואו נראה אם אנחנו נצליח להרוג אותו. פעם ראשונה שאנחנו ננסה להרוג אל ענק, יש לו הרבה חיים. נשאר לנו 3 דקות להרוג אותו, לדעתי אני מוריד לו הכי הרבה. לדעתי אני מוריד לו הכי הרבה. אבל אם אנחנו עכשיו נוכל לקבל מספיק נקודות, יהיה לנו מספיק כסף לקבל נשק חדש בשדרוג יותר חדש. אני מנסה לראות לו לראש, אבל אני לא חושב שזה משנה. זה לא משנה, אני עדיין מוריד לו 9, גם אם זה לרגליים, גם אם זה לגב, גם אם זה לראש, אבל זה לא משנה, אתם לא חייבים לכוון לראש, אתם פשוט חייבים